פעם, ילדים הם חלמו להיות רופאים או אסטרונאוטים, אפילו מתכנתים. היום החלומות השתנו. יותר ממחצית מהצעירים בני דור ה-Z בארצות הברית, 57%, שואפים להיות משפיענים ברשתות החברתיות. למעלה ממחצית מהם רואים בכך קריירה מכובדת. אז ביקשתי מעורך הדין איתן שמיר ומעורך הדין ליאור שבי, שעשו איתי את הדרך כדי להפוך לאושייה. כי מגיע לי. אז שלום לשניכם. שלום. שלום, שלום. אז ממה שאני ראיתי, כל הסידור הזה של טלוויזיה, זה אני לא ממש משתלם לי. אני כולה צריך את הטלפון שלי ומצלמה, ואני נהיה כוכב רשת, ועושה מיליונים. תכף מזרתי ודירה, לא? היום אנשים צעירים שמצטלמים ברשת הם בעצם ערוצי טלוויזיה. מה שלפני 10 ו-15 שנה, גם האתגרים שלהם הם אותם אתגרים שיש לערוצי טלוויזיה. פעם, רק לגופים מאוד גדולים, מאוד חזקים ומאוד עשירים, הייתה גישה לכוח שיש היום לילדים בקצה הטלפון שלהם. זה משנה את העולם, ואנחנו גם צריכים להיערך לזה. אז בוא נדבר על איך נערכים לזה. יש איזה ארגז כלים שאני חייב? אני יכול לקחת את זה למקום שלי ולהתמחות שלי של נושא לשון הרע. היום אנחנו יודעים שהנושא הזה תופס תאוצה משנה לשנה, והתביעות רק עולות ועולות. במיוחד בגלל הפלטפורמות האלה. 120,000 שקל בלי הוכחת נזק. זה בעיקרון באזור ה-150,000, עם ההצמדה של הריביות עם הוכחת נזק, ובאזור ה-75,000 שקלים ללא הוכחת נזק. סוף אותך מלהיות משפיען. לא מקבלים את זה, אבל בתכל'ס זה לא... יותר קל לי להיות נעלב ממשפיען, זה פחות עבודה. בתכל'ס זה לא קורה, הלכה למעשה הפיצויים הם נמוכים הרבה יותר, אבל החוק כן תיאורטית מאפשר את זה. אני אוהב תיאורטית, אבל רגע, בוא נחזור לפרקטיקה, איתן. ארגז כלים בסיסי, החלטתי להיות משפיען רשת, מה אני צריך לעשות? אתה עסק. כל עסק... קודם כל להירשם כעסק? לא, אין צריך להירשם כעסק, אבל כל עסק צריך לדאוג לשלושה דברים בסיסיים. כשמגיע אליי עסק, לא משנה במה, בין אם הוא משפיען רשת או כל דבר אחר, אני אומר לו 3 דברים. רגולציה, ספקים, לקוחות. אלה 3 הדברים שצריך להסדיר מההתחלה. אוקיי. אפשר לפרט. כדאי, כי אמרת מילים גדולות. קודם כל רגולציה. להבין איזה חקיקה חלה עליי. כמו למשל... חוק איסור לשון הרע, שצריך להיזהר במילים ועל המקלדת להיות זהיר, ולא להוציא כל דבר בצורה מהירה וללא מחשבה, שיש לזה אחרי זה השלכות מטורפות. תכף אנחנו נשחק בחלק הזה, כי אותי מעניין מתי זאת ביקורת ומתי זאת לא, מתי מותר לי להיות קצת אסול ומתי אסור, אבל זה תכף. אוקיי, רגולציה, יש עוד משהו? הרבה משהו. מאחורי כל ילדה שמרימה מצלמה ומצלמת את עצמה לטיקטוק, יש רגולציה ענפה ועתירה. הרגולציה במדינת ישראל מסובכת, מורכבת, ויש לה נפתולים. אני אתן רק כמה דוגמאות. אתה אל תגיד לי נפתולים, בוא נדבר בעברית. נפתוליות. כן. חוק הגנת הצרכן, חוק החוזים, חוק הגנת הפרטיות, חוק זכות יוצרים, חוק זכויות מבצעים ומשדרים. אני חושב שיש עוד איזה 5 אני רק רוצה להיות מפורסם. אפשר להסביר לי מה? אם אתה רוצה להיות מפורסם ושלא ישלמו לך על זה, החיים שלך יהיו הרבה יותר פשוטים, אתה כנראה תצטרך להתעסק איתו. אם אתה רוצה שישלמו לך על זה, אתה תצטרך להתעסק איתי. וזה אומר שאנחנו נצטרך לבנות איזושהי דרך שבה גם יהיה אפשר להגן על עצמך משפטית, וגם העסק שלך יוכל לשגשג. בעניין הזה נכנסים כבר עורכי דין שהם מסחרים. אז אני רוצה עכשיו שנייה לקחת את זה לעולם הזה, בוא נתחיל עם הבייסיקים. פנה אליי עכשיו מסעדן חמוד, אמר לי, בוא מולי, תעשה וידאו שלך אוכל אצלי במסעדה, תקבל 3 מנות. שאלה ראשונה, לא קיבלתי כסף. אני לא צריך להגיד שום דבר, נכון? זה כאילו ביני ובינו. לא. התשובה היא לא. יש פה כמה היבטים. ההיבט האחד... מסעדה. כאילו כיף, נתן לי 3 מנות. לך יוותרו. תודה. כי אתה נחמד, אבל משפיענים אחרים, קודם כל יש פה בעיית מס. העסקה הזו היא עסקת ברטר. למעשה, בא אדם, סוחר במוניטין שלו, מראה את עצמו אוכל במסעדה, זאת אומרת, מאפשר שימוש בשם שלו, בדמות שלו, כדי לשווק מסעדה, והמסעדה מנגד משלמת לא בכסף, אלא בשווה כסף. במקרה הזה ארוחה ששווה כך או כך. זו עסקת ברטר. עכשיו,
עסקת ברטר בין אנשים פרטיים אינה מחויבת בדיווח. עסקת ברטר בין עסקים גם מחויבת בדיווח, גם בהוצאת חשבונית וגם בתשלום מע"מ. ורק לאחרונה רשויות המס החליטו שהם מתלבשים על העולם הזה של המשפיעניות ומשפיענים. דרך אגב, היה שם גם משפיען גיימר. שזה בכלל לא רק משפיעניות. כן, כן, הוא כאילו יושב, משחק ומהבחינה הזו, כל טובות ההנאה האלה צריך גם לשום אותם, זאת אומרת להבין כמה הם שווים, וגם לשלם עליהם מס הכנסה בהתאם. ואם יש הבדל בין מה שנתת לבין מה שקיבלת, צריך להעריך את ההבדל. זה עולם מורכב למדי. עכשיו, זה לא הבעיה היחידה. רגע, אני אעשה לך עכשיו בר רפאלי. בר רפאלי היא בפרשיית מיסים שלה, הטענה שלה הייתה נורא פשוטה. אם זה לא היה ברטר, לא הייתי לוקחת. כאילו זה לא עכשיו שרציתי לקנות את הדבר הזה, אלא רק בגלל שזאת העסקה ולא היה לו כסף, אז אמרתי יאללה. הוא יגיד לך שבעולם המשפט קוראים לטענה כזאת טענה כבושה, נכון? כן. בוא נגיד ככה, הפרשייה של בר רפאלי, אם אני למיטב זיכרוני, תחדד ותזכיר לי מה שהיה שם, ואני... היה שם עניין של רשויות המס שחוקרות אותה על עסקאות, שהן עסקאות לא משולמות בכסף, אלא בשווה כסף. נכון. בסופו של יום רשות המיסים קבע שיש פה עסקה שמחויבת... ואז אמא שלה ישבה בכלא. במיסוי, כן, אוף דה רקורד, וכן, נקבע על ידי רשות המיסים שזה אכן עסקה למיטב זיכרוני שהיא מחויבת במס, אבל אני לא הייתי עושה את העסקה הזו מרצוני, עשיתי אותה רק בגלל הטרנזקציה הזו. זאת הטענה המרכזית, ואני מנסה להבין אם היא הגיונית. זאת אומרת, זרקו עליך תכשיטים ובגדים ומכוניות יוקרה ומלונות. שלא הייתי קונה... בכוח. לא, רגע. אני אחזור עוד פעם. בוא ניקח אותי, מזמינים אותי עכשיו לאותה מסעדה. בדיפולט שלי לא הייתי הלך למסעדה הזאת כאילו לבד. באתי כי אמרו לי, צילמתי סרטון אחד, קיבלתי עוד 2 ארוחות, אבל לא הייתי עושה את זה מרצוני או משלם על זה. כן, אבל בסופו של יום נעשתה פה עסקה. איך שלא הופכים את זה? אתה לא הגעת מרצונך טוב, באת בשביל לקדם איזה משהו מסוים, וברגע שבאת בקטע מסחרי לקדם משהו, נקבע שזה עסקה לכל דבר ועניין, ולכן יש על זה חובה של ניסוי. ואם היה טעים? אוקיי. אם היה טעים, אז הרווחת פעמיים. הרווחת פעמיים. האמת שהנושא הזה מוביל אותי בדיוק לבעיה השנייה. זאת אומרת, אנחנו מדברים על עסקאות ברטר ועל חשיפות מס, אבל יש גם את חוק הגנת הצרכן. חוק הגנת הצרכן, סעיף 2, מחייב מה שנקרא אמת בפרסום. עכשיו, זה נושא שכבר התחילו לעסוק בו. ראשית, יש גילוי דעת, עד כמה שאני זוכר, של הרשות להגנת הצרכן, שמדברת בדיוק על פרסום באמצעות משפיענים. מה, לרשום כאילו, הווידאו הזה מומן על ידי משה ודני צמיגים? לשם עדיין לא הגענו. יש פסיקה שדנה בזה, תכף אני אזכיר אותה, אבל כן, דנים בזה ואומרים שפרסום על ידי משפיענים הוא פרסום לכל דבר והוא מחייב אמת בפרסום. כאן יש שאלה, דרך אגב, האם האחריות היא של המפרסם, זאת אומרת של המשפיען או של היצרן. בארצות הברית כבר נקבע שזו אחריות של המשפיען. ומעבר לזה אני כבר מתחיל לראות תביעות ייצוגיות שמוגשות בעניין הזה. יש תביעה ייצוגית שהוגשה, אני חושב, ב-2022. נגד משפיען. נגד דלתא. אוקיי, מגיע להם. לזיכרוני. ובה נטען שהם מבצעים פרסום סמוי. סמוי. נכון. עכשיו, הם ניסו לטעון לנזקים שנגרמים כתוצאה מהפרסום סמוי הזה, כי באים אנשים וקונים את המוצרים שלהם שאולי הם יקרים יותר וטובים פחות מאחרים, בגלל הפרסום הסמוי הזה. עכשיו, התביעה הזו נדחתה, אבל היא לא נדחתה, הייתה שם הסתלקות. כי היא מופרכת, בוא, נו. אני לא חושב. אני חושב שזו סנונית ראשונה. יש לי מלא מה להגיד לכם על התביעות הייצוגיות האלה, אבל זה אני שם בצד, זה כמולי. גם לי. צריך לעשות רפורמה שלמה, לדעתי, בכל הנושא הזה. אני לא בטוח שבמקרה הספציפי הזה, אני לא בטוח שבמקרה הספציפי הזה, אבל לאחרונה שמענו יותר מדי מקרים שלא עושים שם טוב למקצוע שלנו ובאופן כללי, על ניצול של התובענות הייצוגיות לטובת עשיית רווחים דווקא לעורכי הדין, צריך לעשות שם איזה רפורמה כללית בנושא, והקלות הזאת של כל בן אדם שלוקח, אני אקרא לזה בשפת העם, קוף, לצורך העניין, שהוא בכלל לפעמים לא יודע שהוא הנפגע פה, ומגיש פה איזו תביעה בומבסטית על סכומים מטורפים,
ובסופו של יום הבן אדם שקיבל את התביעה, אומר, עזבו אותי, רק עורך דין עכשיו לשלם סכומים של עשרות אלפי שקלים ולמעלה מזה, אני אתן לעורך דין את הכסף שלו, לסגור את התביעה, וזה, צריך לעצור את הכדור שלג על זה, כי התכלית של החוק הוא טוב, אבל אסור לעשות לזה ניצול לא טוב. כי מה שליאור אומר, בעיניי, זה עד לא מזמן באמת היה ניצול לרעה של חוק תובענות ייצוגיות. הוא ממשיך גם היום. הוא ממשיך, ובעיקר נגד עסקים קטנים, כמו לא עשית נגישות באתר שלך, בזה, ואז אני שואל, אני יכול פתאום לכתוב תביעה ייצוגית על זה שפרסמתי את המסעדה הכיפית שהייתי בה? קודם כל, הזכרתי את התביעה שהוגשה נגד דלתא, לא בגלל דלתא. אני חושב שדווקא כאן, חוק התובענות הייצוגיות עשה את שלו, משום שזו חברה גדולה, ובאמת התביעה הייתה מהסוג, אני לא אומר שהיא הייתה צריכה להתקבל, זה השופטים החליטו, אבל התביעה הייתה בדיוק מהסוג שהחוק בא לטפל בו. אבל דרכם של חשיפות לתביעות שהן מגולגלות בסוף על הספקים, דרכן של חשיפות מהסוג הזה שהן יגולגלו בסוף אלא משפיענים. בדיוק. ולכן זו סנונית ראשונה, צריך לשים אליה טוב טוב לב, וצריך להבין שמה שהגיע לשם, חברות גדולות יודעות לעשות דבר אחד מצוין. לקחת את האחריות מהן והלאה. בדיוק. רגע, עכשיו, שאל אותי איתן מקודם, מה אם היה לך טעים? ואז הוא גם מוסיף את זה שאני חייב באמת בפרסום. מה אם לא היה לי טעים? אני יכול לכתוב, הייתי במסעדה הזאת, ווואלה, היה מבאס. המנה הגיעה קרה, המלצר היה מלוכלך. אתה יודע, אם נפחד במשטר דמוקרטי לבוא ולספר את האמת, אז זה יותר מתאים למשטרים חשוכים כמו באיראן ובצפון קוריאה. אבל למזלנו אנחנו חיים בישראל, שאנחנו עדיין פה משטר דמוקרטי, ומותר להביע דעה, זה בסדר גמור. אבל גם בתוך אותה דעה, אתה צריך... להיות מעודן? לא להיות מעודן, אבל לא עכשיו... אתה לא יכול להגיד, השירות היה מזעזע, זה היה בצבע צהוב זרחני. הלכת למסעדה, לא עליך טעים. עכשיו, זה לא שקיבלת מזון מקולקל, או ש... לא, אני לא ארחיב בתיאורים פחות נעימים. אני בן אדם רגיש, מבחינתי הכל מקולקל. אין בעיה, אבל כל עוד באמת זה לא איזה משהו שהוא חריג, ואכלת מנה שהיא לא לסביבות רצונך, אז מותר ורצוי גם להביע דעה, וגם יש את העניין הצרכני וביקורת צרכנית, שכמובן מערכת המשפט מעודדת אותו, והחוק גם מגן עליו, אבל לא לבוא ולקרוא על אותו צורה לבן אדם. וללכלך על הבן אדם ברמה אישית. אני משפיען, זה מה שאני יודע לעשות. אז במקרה הזה, אז אני אקח את זה לכיוון שלי ולהתמחות שלי בלשון הרע, שדווקא משפיען, שיש לו חשיפה עצומה, והוא נמצא בפלטפורמה מאוד מאוד רחבה, נניח משפיענים בישראל, מאות אלפים. ההשלכה של לבוא ולרשום ביקורת, שהיא ביקורת לא עניינית, לא רלוונטית, שהיא כבר גובלת בלשון הרע, יש לה משמעות הרבה יותר רחבה. אגב, בסופו של דבר, כולנו אוהבים כסף, גם מבחינת הפיצוי הכספי. אם משפיען רושם משהו דיבתי, שבית המשפט קובע שהוא דיבה, והפלטפורמה שלו היא של מאות אלפים, הוא גם משלם בהתאם. ואם אני, לצורך העניין, שכן בקבוצת, בבניין, רשם משהו על איזה שכן אחר, וזה פלטפורמה של 10, אז זה מה שנקרא בקטנה, אז הפיצוי גם יהיה בהתאם. אז משפיען, במקרה הזה צריך להיזהר יותר. אז הבנתי שאני צריך להיזהר, אבל האוכל עדיין היה מבאס. אני יכול להגיד לו, אחי, האוכל היה מבאס, אני לא מעלה את הסטורי שהתחייבתי אליו, לא רוצה את הארוחות שלך ולא רוצה כלום. כאן אנחנו נכנסים לעולם של, קודם כל, מבחינת אמת בפרסום, כי ליאור הסביר לי שאני לא יכול להגיד מה אני רוצה. אני ארחיב על זה ברשותך. האם מותר לך? אני ארחיב על זה ברשותך. בבתי המשפט, לאחרונה, אין עדיין הלכה מחייבת של העליון, אבל התחילו לדון על העניין של מנהלי קבוצה בפייסבוק, בוואטסאפ. זאת לא השאלה, אבל זה תכף אני אגיע לשאלה שלה. עוד מעט נגיע לזה, אוקיי. אני רוצה לחזור. האוכל היה מבאס, באתי למנהל המסעדה, מנהל מסעדה חמוד, אכלתי, לא טעים, לא כדאי לך שאני אעלה את הסטורי, עזוב, בוא ניפרד. מה סגרתם? הוא אמר, אתה אוכל, מקבל עוד 2 ארוחות, אני מעלה סטורי. לא אמר לי מה יהיה בסטורי. קודם כל, הבעיות העיקריות בעולם הזה, בכלל, של משפיעניות, משפיענים, הם רבים כל הזמן, אפשר לראות את המריבות האלה בטיקטוק, נובעות אך ורק מדבר אחד. חוסר בהירות. חוסר בהירות. כאשר יודעים מי עושה מה, מתי, למה ובאיזה תנאים, הדברים האלה לא קורים. מה, איך אני יכול לבוא ולהתחייב לבעל מסעדה, אני אגיד שהגספצ'ו שלך היה יותר טעים מכל מקום אחר,
והשירות היה מעל ומעבר. לא יכול להגיד דבר כזה. לא, אבל אתה יכול להגיד לבעל המסעדה, אני אומר את דעתי. אם דעתי לא טובה לך, אז אני יכול גם שלא לומר אותה. ואני חייב להגיד לך שגם אני, ללקוחות שבאים לבקש ממני חוות דעת משפטית, אם אני מבין שהחוות דעת המשפטית היא לא תהיה טובה להם, אני מציע להם את האפשרות הזו. אני אומר להם, אתם רוצים את זה בכתב? תחליטו אתם. עכשיו החלטנו שאני כאילו עדיין רוצה להיות משפיען רשת. עדיין? לא עלת מזה? עוד, תכף אני אסביר לך, אני תכף אבקש שאולי אתה תעזור לי לוותר על הרעיון. אומר לי, איתן, זה דיל. התחייבת, תעשה, אלא אם כן משהו אחר, אבל אנשים יודעים את האמת. יכול להיות שמתחת לטוויט שלי או לטיקטוק שלי, יכתבו, מקום מגעיל, זה כבר לא אחריות שלי, נכון? אז אני אשיב על מה שהתחלתי מקודם. אז שאלה מאוד מעניינת, ועדיין אין הלכה מחייבת של העליון בנושא הזה. מה קורה עם מנהלי קבוצות? אני מנהל קבוצה. אני משפיען רשת. כתבו לי בתוך הקבוצה שלי בפייסבוק, לדוגמה, לכלוכים וטינופים ודברים שהם גובלים בלשון הרע, שאין ספק בזה. בא נפגע, אותו נפגע, ואומר, רגע, אתה פה בא לקבוצה, אתה, יש לך אחריות. עכשיו אני שואל את השאלה, מה אתה רוצה ממני? אני הייתי בים באותו רגע. אני לא כל יום בתוך הקבוצה. אז יש עניין, איזה נוהל של הודעה והסרה בעצם. ברגע שפנה לך הנפגע ואומר לך, אדוני, אתה מחויב, כי אתה מנהל הקבוצה, ואתה יכול להסיר במחיקה, בקליק אחד את הפרסום נגדי. אם אתה לא עושה זה, גם לך יש חלק, ובית המשפט אכן קבע, לא אחת, כאילו, אני אחראי גם על האידיוטים האידיוטים שרשמו שטויות אצלך, אם אתה קיבלת מאותו נפגע שפרסמו נגדו לשון הרע, אומר לך, אדוני, תוריד לי זה, כתב לך הודעה, ולא אסרת את זה, אתה גם יכול להיות מחויב בפיצוי כספי בגין לשון הרע, כי אתה היית חלק מאותה מערכת, והיה לך את היכולת להסיר את זה, ולא עשית. רגע, חוזר אליך, בגלל שאני משפיען על המסעדה ממול, היא אמרה לי, שמע מולי, נתנו לך 3 ארוחות, אני אתן לך 5, יותר טובות באיזה שעה שאתה רוצה, רק מה? יש פה ניגוד אינטרסים, תמחק את העבודה שסיימת, ותעלה אותנו. מה, אני עכשיו חתום איתם לכל החיים? עם המסעדה הראשונה שהאוכל בה לא היה טעים כל כך? והייתי גם צריך לרמות בזה? והייתי חשוף לתביעות? אנחנו חוזרים לאותה שאלה. מה סיכמתם? אחת הבעיות העיקריות, בעיקר של משפיענים שמתחילים, שהם בתחילת הדרך, זה שהם מסתנברים אולי מהחוזים הראשונים שמציעים להם, והם חותמים על איזשהו חוזה שהוא לא מפורט מספיק. עכשיו, חומר שמעלים לרשתות הוא ירוק עד, הוא יהיה שם תמיד. אחד מהדברים הראשונים שחוזים כאלה צריכים לעשות, זה לקבוע מתי, איפה ואיך החומרים האלה יהיו באוויר, באיזה פלטפורמה. האם למשל ישתמשו רק בסרטונים המוגמרים? האם יכולים להשתמש גם בחומרי הגלם? האם אפשר לקדם מוצר אחר או ארוחה אחרת של אותה מסעדה? מה הגבולות? עכשיו, מתי זה צץ ומתי פונים אליי? כאשר יש משפיען שכבר התפרסם מספיק ומציעים לו בלעדיות, רק שאומרים לו, תשמע, אני לא יכול לתת לך בלעדיות כי יש לך חומרים של מתחרים שרצים ברשת. ואז אותם משפיענים פונים לאותם אלה שהם עשו איתם את החוזים לפני כמה שנים ומבקשים מהם להוריד. או שלא היה חוזה בכלל, או שיש חוזה בוואטסאפים, או ש... מה הבעיה שלי, מה שאתה אומר, ואז משפט סיכום. זה אומר שאני כל עסקה צריך להרים טלפון לאיתן ולהגיד לו, איתן, תעשה לי הזמנה חדשה. כי מה שנכון למסעדה של משה, לא נכון למלון ב5 כוכבים, בטח לא נכון למכונית. זה נכון ולא נכון. יש כללים. עכשיו, ברגע שאתה יודע אותם, אתה יודע אותם. והדבר הראשון שאתה תקבל ממני, זה אני אסביר לך את הכללים. מה הרכיבים הנעים בכל חוזה כזה? עכשיו, ברגע שאתה מכיר את הרכיבים הנעים, אתה יכול לשחק איתם בעצמך, יהיו מקרים שבהם עדיף שאדם מיומן ינהל משא ומתן בשבילך. שאלה אחרונה, ליאור, מותר לי להעיף אנשים מהדף שלי, אם הם כתבו דברים לא טובים? נחזור שוב לשאלה הקודמת, כי זה הכל קשור להכל. אין עדיין איזה פסיקה בנושא הזה? אז זה אומר שכן. רגע. אין פסיקה חד משמעית לגבי זה אם הסרתי או לא הסרתי, אבל אני באופן אישי לא מכיר, אבל כן, שוב חוזרים לעניין האחריות של מנהל קבוצה, אם בן אדם מתנהג בצורה לא ראויה, מן הסתם רצוי שתעיף אותו ומותר לך,
וזה בסדר ולגיטימי, כל זאת זה נעשה בתום לב ולא מאיזה מניע זר ומשיקולים. טוב, עזבו, אני אשאר בטלוויזיה, הרגתם אותי עם הדברים האלה, כל הטיקטוקים האלה. תודה לשניכם. 13